יאללה. לא להסתובב הרבה, תשימי לה בוש, בוש. תגביל, זה לא שומעים. מה זה? מה, יכלה פטריה? לא ככה, תרקדו לאט. סתם תקבלו סחרחורת ככה, עמית כמו שאיבדת אותך בבית. ככה, כאילו היא תתפדח שתראה בעוד 10 שנים. אולי תורידי את הנעליים ותרקדי, תורידי. לא, זה נטע, תסדרי את השיער, אני אומרת לך, נכון, עכשיו את רואה את הסרטים שאת היית קטנה וימית מכיר איזה מכוערות הם היו. זרי אחרי זה תראי, זה גם וואו. כמו שהייתה מוזיקה. תגבירי! חביבי, יעני. תגבירי אבל יורו! יעני. לא רוצה למות שידור, יש לי שערות ברגליים. נו, צלם את הילדות. אני אשים לה שיר. חכי שנייה, היידה, בור. רגע. הנה. תמחאו להם כפיים שיהיה להם קצב. תצלם אותו? מה אתה מצלם אותו? יעני. יופי, כל הכבוד. אני מרגישה בבית עם המוזיקה. לוקי בבית באמת. אבו סתמה. איך נקרא את ההופעה הסתפורה? רגע, תעצרו, אני אשים לכם שיר יפה. עמית תעשי ככה. נתן, שמתי שיר. חביב. יאללה, אבל